אני משתמש במוצרים של הרבלייף מלמעלה מ6 חודשים, וזה דבר שעוזר לנו מאוד להחזיר את האנרגיה, אתה מרגיש עם זה טוב, מרגיש רענן. בדקנו ובחנו ומצאנו שלהרבלייף יש את המגוון הנכון כדי לתת לשחקנים שלנו את האנרגיות הדרושות. זה נורא עוזר לי לשמור על משקל מאוזן ואפילו לרדת. אנחנו מתחילים את הבוקר עם השגרה שלנו, שזה שתייה של השקים של הרבלייף. אני מרגיש עם זה טוב ויש לי אנרגיה להתאמן. פשוט הרגשתי מאושש מאימון לאימון, זה נתן לי כוח פיזי. התוספים התזונתיים הינם תזונה מרוכזת יותר, שמאפשרת לספורטאי לשפר את יכולותיו בצורה ניכרת. שחקני כדורגל מוצאים המון אנרגיה באימונים, אנחנו מתאמנים לפעמים גם פעמיים ביום. תזונה מהווה את אבן הבניין של הספורטאי. התשתית של הרבלייף אכן מבוססת על מדע טהור. אז בוודאי שהביצועים שלהם הם יותר טובים. תוצאות מדברות בעד עצמם.